אפשר להתחיל עם זה. שבוע טוב. זהו, זה כיף כל פעם במוצאי שבת לבוא ולדבר על דברים חשובים לי. אני מאמין שגם כל מי שמאזין, זה חשוב לו גם. הנושא שלנו הערב זה יחס ההלכה לבעלי חיים. זה המשך ישיר של השידור חי של יחס ההלכה לגוי, יחס ההלכה לחילוני ויחס ההלכה לאישה, ואחר כך דיברנו על האלימות בהלכה, וחותמים בעצם את הסדרה הזאת ביחס ההלכה לבעלי חיים, וגם הפרק הזה הוא בעצם מבוסס על הספר הדת קמה על יוצריה, שבעצם מדבר על על הנושא הזה. זה הפרק האחרון בעצם, שמדבר על יחס ההלכה לבעלי חיים. ולפני שאני מתחיל, אני שוב פונה לכל מי ששומע וכל מי שרוצה להצטרף למטרת העל שלנו. המטרה שלנו היא בעצם לנסות לפחות, מאוד קשה, לנסות לשנות את התודעה הכוזבת ביחס לדת. עכשיו פרסם נרי לבני, פרסמה טור על הספר שלי חז"ל בראי אחר, והיא כותבת, והיא כותבת טוב, שאותה לימדו, היא למדה בבית ספר, נדמה לי בריאלי בחיפה, ולימדו אותה שחז"ל זה דבר יפה, ודת זה עצנה לכת, זה הסמל של בית ספר הריאלי, עצנה לכת, והם לא ממשיכים את הפסוק ואומרים עצנה לכת עם אדוני אלוהיך, זאת אומרת תציית לאדוני אלוהיך. יש איזה סילוף גם במערכת החינוך החילוני שמסלפת, היא אפילו חותכת חצאי פסוקים ולא מביאה את הדת כמות שהיא. מה היא סבורה ביחס לגוי, ביחס לחילוני, ביחס לאישה? ומי שזה חשוב לו שינוי התודעה הכוזבת הזאת, שזה בעצם מין מאבק מול התקשורת, מול המיינסטרים, מול כל האווירה התקשורתית והחינוכית, היא בעצם מאוד מאוד אוהדת את הדת, וזה שקר מבחינתי, וזה מה שאני בעצם מנסה להוכיח. אני מביא את המקורות של הדת כדי להראות עד כמה התודעה היא כוזבת. עכשיו, הקושי בשינוי תודעה, כי הוא מסיבה נורא פשוטה, אדם מאוד קשה לו, ויהיה חכם ככל שיהיה, אדם מאוד קשה לו לשנות את התובנות הבסיסיות שהוא קיבל מילדות, מאוד קשה, זאת עבודה. לכן זה תהליך ואנחנו נחושים להמשיך ולהתמיד, בתקווה שנצליח להזיז משהו. ואני חושב שהצלחנו כבר להזיז משהו, ואנשים רבים כבר משנים את דעתם ביחס לחז"ל, ביחס לתורה שבעל פה, ביחס לתורה וביחס לדת בכלל, שהיא בעצם מפריעה לקדמה האנושית, הן מבחינה טכנולוגית והן מבחינה אתית. אז מי ששוב רוצה להצטרף לתהליך הזה של שינוי התודעה הכוזבת, מוזמן להצטרף אלינו לפייסבוק, להיות מנוי בערוץ היוטיוב, כי שם יש כל הסרטונים וכל השידורים החיים שבעצם מסבירים וחשוב לשמוע אותם, למרות שהם ארוכים, אבל שינוי תודעה הוא לא קל, וצריך פשוט ללמוד את הדברים לעומק, עד שבסוף מבינים שמה שחונכנו עליו פשוט שגוי. כמובן שמי שיש לו שאלות מוזמן לכתוב בפייסבוק את השאלות ותאתגרו אותי, ואני שוב קורא גם לציבור הדתי, לרבנים, בואו נדון ונשוחח על הנושאים האלה. זה חשוב, אנחנו חברה אחת פה במדינה וחשוב לשוחח על זה. מה שבפועל קורה עד היום שהציבור הדתי פשוט נס על נפשו, ככה אני מגדיר את זה, פשוט בורחים מלהתמודד, וזה מצער, מצער מאוד. אז
זהו, אז שבוע טוב, ובואו נתחיל. אני אשמח שתרשמו שאלות בפייסבוק. אז אם אפשר להעלות את המצגת, אז כמו שאמרתי, הנושא שלנו הוא יחס ההלכה לבעלי חיים. שוב, אני לא מתעסק באיך בני אדם חרדים בפועל מתייחסים לבעלי חיים. מאוד יכול להיות שהמצפון והרחמים והיחס לבעלי חיים הוא מקסים, אבל זה באופן אישי, כי כמו שאמרתי בהרצאות הקודמות, לפעמים החרדים, במיוחד בהשפעת האתיקה, המוסר החילוני, כבר יותר אגונים ממה שהדת אומרת, לשמחתי כמובן. אז מאוד יכול להיות שיהיו הרבה דתיים, הרבה חרדים, שתייחסו לבעלי חיים הרבה יותר יפה ממה שהדת מבקשת ודורשת. אז אני בעצם באתי להסביר את ההלכה, ולא מה אנשים פרטיים עם המצפון האישי שלהם עושים. אז בוא נראה. בוא נחליף את המצגת, נעבור למצגת הבאה. אז שוב, גם פה צריך להבין את הבסיס האידיאולוגי של הדת היהודית, שהוא בעצם מתבסס על אותו דבר שכל החוקים יוצאים ממנו. ומי שיבין את הבסיס האידיאולוגי הזה, זה יהיה לו כבר כאילו מסקנה רציונלית לכל הדברים המזעזעים שאנחנו נשמע בהמשך ההרצאה. אבל זה הרעיון, להבין את היסודות של האידיאולוגיה של הדת היהודית, ואז כאילו מסקנה טבעית היא להתייחס בצורה כמעט פושעת, הייתי אומר, גם לגוי, גם לחילוני, לאישה, ועכשיו אנחנו מדברים על בעלי חיים. אז מה היסוד האידיאולוגי? שבעצם, מה תכלית הבריאה? למה בעצם אלוהים, בשביל מה אלוהים ברא את העולם? מה סתם? ברא העולם, שמש, ירח, כוכבים, בני אדם, סתם? לא. לאלוהים הייתה תכלית, והיהודים יודעים בדיוק מהי התכלית. עכשיו, איך היהודים יודעים מהי התכלית? כי פשוט אלוהים התגלה. הוא התגלה לעם היהודי, ובמעמד הר סיני, עוד מעט חג השבועות, שהיום קוראים לו חג מתן תורה, ואלוהים התגלה ואמר להם, חבר'ה, אני בראתי את כל העולם בשבילכם, בשבילכם העם היהודי, כדי שתעסקו בתורה ומצוות. אז בעצם המטרה שלשמה אלוהים ברא את כל הגלקסיות, זה בשביל העם היהודי, שהוא יקיים תורה ומצוות. זה הבסיס האידיאולוגי שממנו הוא הגזע, הוא השורש, שממנו יוצאים הרבה ענפים, הרבה חוקים. וחלק מהחוקים זה היחס לבעלי חיים. רגע, את המצגת הקודמת, שנייה. הנה פה יש דוגמה נפלאה לעניין הזה, שזו תמונה שנלקחה מגן חרדי, שמישהי צילמה ושלחה לי בוואטסאפ, שבעצם העולם מתחלק לדרגות. רואים, יש פה מדרגות, בתמונה אנחנו רואים מדרגות, ויש את המדרגה הכי תחתונה, שזה הדומם. בעצם אלוהים ברא את העולם במדרגות. הדומם שהוא הרמה הכי נמוכה, אחר כך הצומח שזה רמה מעל הדומם, ואחר כך החי, הבעלי חיים, ואחר כך המדבר, שזה כל הבני אדם שהם מדברים, ומעל כולם, הנה, אפשר לראות בתמונה, האנגלים, הספרדים, כל אלה הם מדברים. מעל כולם יש את היהודי, זה אותו אחד שמקיים תורה ומצוות, לכן יש תמונה של התפילין והטבית והכיפה והמסתה. אז זה מה שמחלכים ילדים בגן, בעצם. רק כן, אני רוצה להביא את מה שרשי אומר על המילים הראשונות בספר התורה, שפותח בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, מסביר רש"י שזה בעצם מדרש חזל, אני לוקח את זה מחזל, בראשית ברא בשביל התורה. מה זאת אומרת? כי התורה נקראת ראשית, וגם ישראל נקראים ראשית. אז בראשית ברא זה בשביל, למה אלוהים ברא את כל העסק הזה? בשביל התורה ובשביל ישראל. וצריך לזכור את זה, תמיד כשאתם רואים את זה, הלכה מסוימת,
בדת היהודית, לקשר אותה לעיקרון הזה. רגע, בעצם כל העולם נברא בשביל היהודים, שכדי שיקיימו תורה. ישראל זה הכוונה יהודים. אז אם ככה, עכשיו מובן למה זאת הלכה מרושעת. מבחינתנו, שאנחנו, היסודות שלנו הם בעצם יסוד של חירות ו... ויחס לטבע כמות שהוא, עם כל הרגישות לטבע ולאדם ולחירות האדם, בלי אלוהים. ולכן היסוד הזה בעצם יוצר לנו כל הזמן קדמה ביחס לבעלי חיים. ואם אנחנו יכולים, כמה שניתן, לגרום לבעלי חיים יותר חיים שלבים ורגועים, אנחנו נרצה ונשתוקק לזה. זה כי ההבדל הוא ביסוד האידיאולוגי. אוקיי, אז בוא נראה את המצגת הבאה. עכשיו, זאת הסיבה בעצם שכל הנבראים, אם תכלית הבריאה זה היהודי, בשביל התורה ובשביל העם היהודי נברא הכל, כלומר השמש, הירח והכוכבים, בשביל מה האלוהים ברא אותם? בשביל האדם, לספק לאדם אור, לספק לו חימום, לספק לו, אפשר על ידי השמש והירח לקבוע את לוח השנה, וזה בעצם, התורה בעצמה מפרטת את זה. היא אומרת, יהי מאורות ברכי השמיים, למה? כדי שנבדיל בין יום ובין לילה, והם יהיו, והמטרה שלהם לאותות ולמועדים, כלומר לעשות לוח שנה על פיהם. אז כמו שהשמש והירח בעצם נבראו לשמש את צרכיו של האדם, כי הוא נזר הבריאה, אותו דבר גם בעלי חיים, הם נוצרו כדי לספק את הצרכים של האדם. וצרכים גשמיים כמו מזון או צמר מהכבשים, או חמור שיוכל לשאת את המסע, וגם צרכים רוחניים שזה קורבנות, כפרה או טהרה מטומאה, כמו פרה אדומה שמטהרת את הטמא. אז שוב, אם האדם הוא התכלית, אלוהים, כשהוא ברא את כל היקום, לנגד עיניו היה האדם היהודי שיקיים תורה ומצוות. ככה הדת היהודית תופסת, ואז ממילא כשהחוויה היא כשאתה מסתכל על השמש ועל הגלקסיות ועל הכוכבים, הכל אתה צריך להבין למה זה נברא, איך זה משמש ומסייע לאדם היהודי, הנה, זה מסייע לאדם היהודי, בין לצרכים גשמיים ובין לצרכים רוחניים כמו קורבנות, כפרה וטהרה. נראה את המצגת הבאה. זהו, אז היות וזה כך, בעצם כשאלוהים יצר את האדם כדי שיקיים את האדם בכלל, ובעיקר את האדם היהודי, כדי שיקיים תורה ומצוות, בעצם המשמעות של קיום תורה ומצוות, המשמעות היא שאלוהים, זה מין משחק כזה מעגלי, אלוהים ברא את כל היקום בשביל העם היהודי, כדי שהעם היהודי יצא לבורא שברא את הבריאה. זאת התפיסה הדתית. עכשיו, מה קורה כשיש יהודי שיש לו מצפון אישי והוא רוצה לחמול על בעלי החיים? מה קורה אז? אז יש סיפור בתנ"ך מאוד נוגע ללב, שמתקיים דיאלוג בין שאול לשמואל, שבעצם זאת הסיבה ששמואל אמר לשאול, ילדיך לא יהיו יותר מלכים, ואנחנו מעבירים את שושלת המלוכה למשפחת בן ישי, כלומר לדוד. ואז בוא נראה את הדיון, פשוט זה מדהים. שאול נלחם נגד עמלק. עכשיו, הציווי כשאלוהים ציווה, כשאתה נלחם נגד עמלק, ואתה צריך למחות את זרע עמלק, כל הבני האדם, התינוקות, הכל, כולל לבעלי חיים. אתה צריך למחות את הכל. ובעצם שאול, מה שקרה ששאול נלחם נגד עמלק, הוא הרג את,
את העמלקים, אבל כתוב שביחמול שאול והעם על מיטב הצאן והבקר. הם לא צייתו להרוג את הצאן והבקר כי הוא חמל עליהם. ויאמר שמואל, שמואל אומר לשאול, תגיד לי למה אני שומע את כל צאן, שזה צאן של עמלק, שבעצם אלוהים ציווה להרוג אותם? אז שאול אומר, אני העם חמל על העם אחריכם. שוב, יש פה את המצפון האישי של האדם, חמל העם על מיטב הצאן והבקר. אז אומר שמואל, ולמה לא שמעת בקול אדוני? אתה חייב הרי לציית לאדוני בניגוד למצפון האישי, כמו הסיפור עם עדת יצחק. החפץ לאדוני בעולות וזבחים, אלוהים רוצה בעולות וזבחים, בדיוק כמו שהוא רוצה שתשמע בקול אדוני. כלומר, אלוהים חפץ שתשמע בקולו בניגוד למצפון האישי שלך. וזה שוב, זה יסוד שמאוד חשוב להבין אותו, שהוא מאוד מאוד מלומד ומכונך באופן סיסטמטי בציבור הדתי והחרדי. אם מצפון אישי מתנגש עם ההלכה, ידה של ההלכה לעליונה, ופה אתה מבטא, זה העיקרון, כשאתה כובש את המצפון האישי ומקיים את ההלכה בניגוד למצפון האישי, אתה בעצם מבטא את האמונה שלך, את האמונה האבסולוטית, האמונה הטוטלית כלפי אלוהים, שאתה לא עושה מה שבא לך, מה שהמצפון האישי שלך אומר, אלא אתה כובש את המצפון האישי למען ציות ולשמוע בקול אדוני. אז יש לנו פה שני יסודות חשובים להבין. אחד, שאם אדם דתי חומל על בעלי חיים, הוא צריך לכבד, ואלוהים מצווה להרוג בעלי חיים, אתה מחויב לשמוע לציות אלוהים ולכבוש את המצפון, וככה אתה מבטא. והיסוד השני זה שבעצם כל העולם נברא, אלוהים ברא את העולם בשביל שהיהודים יצייתו לו. זה המשחק, זה הביזנס שאלוהים בא ובעצם קבע לציבור הדתי. ומי שיפנים את היסודות האלה, ההלכות שאנחנו נדבר עליהן עוד מעט, הן יהיו מאוד רציונליות. אז אוקיי, אז על זה דיברנו, בואו נעבור למצגת הבאה. לכן בעצם מבחינה, טוב, מבחינה גשמית שהבעלי חיים מהווים גם חימום כמו צמר, אז אתה גוזס את הצמר למענך ואתה מגדל כבשים בשביל לאכול. זה דבר גם לגבי צרכים רוחניים. בעצם רוב התורה עוסקת בקורבנות בבית המקדש, שזה בעצם, התורה לא מתייחסת לזה בכלל כאל מעשה אכזריות, אלא ההפך. על ידי הבעלי חיים שאתה מקריב קורבן עולה לאדוני, אתה בעצם מתקן את העולם. עכשיו תראו מה שאומר השפת אמת וממייסדי החסידות גור. הוא אומר כך, וזה דבר מדהים. אומר, האדם הוא כלי שיעלו כל הברואים על ידו. זאת אומרת שכשאתה מקריב קורבן, נניח אתה לוקח כבש, ומקריב אותו, פשוט שוחט אותו ושורף אותו. מה זה מקריב? אתה שוחט כבש, פותח אותו לאיברים שלו ושורף אותו, פשוט, לאלוהים. ככה סתם, אפילו לא לאכילה. אז למה עושים את זה? כאילו, מה מסבירים הרבנים? שפת אמת, האדמור מגור מסביר, מראשוני האדמורי מגור, שבעצם האדם, שבזכות הקרבת הקורבן אתה מעלה את הדרגה של הבעלי חיים, זה בעצם אתה מטיב עם הבעלי חיים, זאת התיאוריה לפחות של השפת אמת. בעצם ההתעללות והאכזריות כלפי בעלי החיים זה בעצם נתפס אצל האדם הדתי כמצווה,
וחסד כלפי הבעלי חיים. בגלל שאתה כאילו בזכותו מתכפר ובזכותו כאילו התקיים תכלית הבריאה. אז אם בזכות אותה כבס התקיים תכלית הבריאה, אז גם הכבס, גם הנפש של הכבס כאילו מתעלה. בוא נראה את השקוש, כן. עכשיו תראו, יש בתורה ציווי שנקרא קורבן התמיד. המילה תמיד זה שתמיד צריך לעשות, כאילו כל יום אתה צריך לעשות את זה, תמיד. אז תראו את הפסוק, שזה בעצם, זה מה שהתורה מבקשת, וזה מה שבעצם הדתיים לכאורה בתיאוריה היו מאוד מצפים ורוצים. שיבנה בית המקדש ויקיימו כל החוקים שכתובים בתורה. ומה הם רוצים בעצם לקיים? ומה הם כל כך מייחלים והורגים ונפשם בנוסטלגיה, הלוואי ונחזור לחיי מדינה של תורה ובית מקדש? אז בוא נראה, צו את בני ישראל ואמרת אליהם את קורבני לכים, לישי, כאילו לאש, לשרוף, ריח ניחוחי, ואז אלוהים יריח את ריח הצפי, תשמרו להקריב לי במועדו. מה זה במועדו? אמרת להם, זה האישה, זה הקורבן בעצם, אשר תקריבו לאדוני כבשים בני שנה, אתה לוקח כבש בן שנה, תמימים, כלומר שאין בו מום, הוא שלם ללא מום, שניים ליום, שני כבשים, תמיד, כל יום תמיד שניים. את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה לקראת השקיעה, בין הארבעים. עכשיו בעצם לוקחים כל יום כבש בבוקר וכבש בערב, זה מה שהתורה מצווה, זה מה שאלוהים רוצה, ואתה לא יכול לחמול עכשיו על הכבש, כאילו אף אחד לא אוכל, אסור לאכול את הכבש, ואתה שורף אותו כליל לאלוהים. דוגמה שנייה מתוך התורה זה השעיר לעזאזל, ששם האלוהים בא ואומר שביום כיפורים בעצם זה יום שאלוהים נותן לעם היהודי, יום כזה שאפשר לכפר על החטאים. עכשיו איך אתה מכפר את החטאים? אז כתוב בתורה שאתה לוקח תייש, בעצם זה זכר, את הזכר של היז, את התייש, ו... הנה יש פה בתמונה, אתה מעלה אותו לראש ההר, וצריך בעצם לגלגל אותו. עכשיו, הכפרה תהיה, אתה צריך להעלות אותו לצוק מאוד מאוד גבוה, חז"ל במשנה מסבירים שאתה צריך לדחוף את התייש, באופן כזה שהאיברים שלו יתפרקו, בגלל שאתה מפעיל אותו מגובה, יתפרקו כבר במהלך הנפילה, והמעשה הזה בעצם, יחפר על חטאי העם היהודי. ושוב פה אף אחד לא יוכל, מי שמאוד יכול להיות שאותו כהן שזורק את התייש הזה, הוא מאוד מרחם על התייש, אבל הוא מחויב לעשות את זה, כי מבחינתו אלוהים חייב אותו לעשות את המעשה הזה, שזה אבסורד. אתה הולך ועושה מעשה פשע, כלפי בעלי חיים, כדי לחפר על חטאי היהודים. זה צורת החשיבה של האדם הדתי. עכשיו, הצורת החשיבה הזאת היא נראית לדתי בסדר, בגלל שהוא קולט שהוא בעצם נזר הבריאה, אם ברא את כל החיות בשבילי. את כל בני האדם הוא ברא בשבילי. בעצם זה מה שהאדם דתי אומר. אז כן, אז בעצם תוך כדי הניסיון לכפר על החטא, מבחינתי הם עושים בעצם חטא חמור מאוד. בואו נראה את השקופית הבאה. אז בעצם בעלי חיים נועדו, כמו שאמרתי, לשמש את האדם, ומצד שני, יש גילויים בתורה, שזה כבר אלוהים בעצם ציווה מצד שני, מצד אחד הוא אומר לך, תתחזר לבעלי חיים, כי ככה אני רוצה להריח את ריח ניחוח של התמיד, או תזרוק את התיל, מצד
מצד שני יש ציוויים דווקא שהתורה מאוד מאוד מקפידה לרחם על החיות, ויש פה שתי דוגמאות ואחר כך עוד דוגמה. הדוגמה הראשונה זה לא תיקח את האם על הבנים, כלומר אם אתה רואה כן ציפור והיונה דוגרת על הביצים, אל תיקח גם את האמא וגם את הביצים ביחד, כי כאילו אתה מכחיד את כל המין, אלא אתה צריך לשלח את האם ואת הביצים אתה יכול או את האפרוחים לקחת. אותו דבר שאסור לשחוט שור, שור ואת את הפרה ואת העגל, אתה לא יכול, אותה העז והגדי, אסור לך לשחוט גם את האם וגם את הבן באותו יום, ששוב זה איזה מין מסר שאתה הולך ומכחיד את המין, אז אל תעשה את זה. עכשיו מעניין שגם במצוות כאלה שהן לכאורה נשמעות רחמים כלפי בעלי חיים, בכל זאת הרמב"ן מסביר את זה קצת אחרת. הרמב"ן מסביר שהטעם בשניהם, למה לבלתי להיות לנו לב אכזרי ולא נרחם, והנה המצוות האלה בבהמה ובערוך אינם רחמנות הלב, אומר הרמב"ן, אלא גזרות בנו להדריכנו וללמד אותנו המידות הטובות. וכך יקראו כל המצוות שבתורה עשה ולא תעשה, איך הן נקראות? הן נקראות גזרות. כלומר, אומר הרמב"ן, שגם כשאלוהים מצווה משהו שמאוד מתאים למצפון האישי שלך כאדם, אתה לא צריך לקיים את זה בגלל המצפון האישי, אלא כי אלוהים גזר. חז"ל אומרים, גזרה גזרתי, חוקה חקקתי, ואין אתה רשאי להרהר אחריה. וזה מה שהחינוך הדתי בא ואומר, כמו שאמרתי, כמו שאני מחייב אותך לכבוש את המצפון שלך כדי לקיים את הציווי האלוהי, אז גם כשאתה עושה מצווה שהיא תואמת את המצפון האישי שלך, אתה צריך לעשות אותה לא בגלל המצפון האישי, אלא בגלל שאלוהים גזר. זה אחרת, זה כאילו מניע אחר. עכשיו אותו דבר לגבי שור שיש לו מסע כבד, אז התורה חסה על חמור שנושא מסע וצוותה כי תראה חמור שונחה, אפילו אם זה חמור של חבר שאתה שונא אותו, רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב, מעזוב לו, לא, תעזוב, תעזוב עמו, תעזור לו לפרוק את המסע הזה כדי שהחמור לא יסבור. אותו דבר, לא תראה את חמור אחיך נופלים בדרך והתעלמת, אלא תעזור לו לקום. אז יש פה גם ציווי שכן להתייחס לחמור מבחינת המסע או אם הוא נופל, אבל בואו נראה רגע מה חז"ל עושים מזה. עכשיו, חז"ל, אז לכאורה בתורה יש מסר סותר, לכאורה. מצד אחד, אלוהים בא ואומר לך, תקריב כבשים בני שנה תמימים, אומר לך על עמלק, מכרה את עמלק ואת כל ה... כולל את הצאן והבקר, וכששאול חומל על הצאן והבקר בעצם ולא הורג אותם, אז בעצם הוא לא ציית לאלוהים, ולכן בעצם המלוכה שלו נפסלה ולא תמשיך בגלל זה, בגלל החמלה שלו על הבעלי חיים. אז יש פה לכאורה איזה סוג של מסרים סותרים, זה רק לכאורה, כי אמרנו שבעצם גם הדברים שהם מצפון אישי, אתה עושה אותם לא כמצפון האישי שלך אומר, אלא כי זאת גזרה שאלוהים גזר. אתה עושה את זה בגלל הציות. או כמו שאמרתי בשידור חי לגבי המוסר היהודי, שואהבת לרעך כמוך, שזה לכאורה, וואלה, זה אחלה משפט מוסרי, אבל המשך של הפסוק, ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני, אתה חייב
לעשות את זה, בגלל שאני אמרתי לך, ואהבת לך כמוך, לא בגלל שאתה מרגיש כך. זה חשוב להבין, וזה החינוך בעצם החרדי והדתי, זה הציות לאלוהים, גם במקום שזה תואם את המצפון האישי, או לכבוש את המצפון האישי כדי לקיים את הציות. אז חז"ל דנו בנושא הזה לגבי צער בעלי חיים, והם נחלקו. יש מהם שקבעו שהתורה כן צריך לחוס על בעלי חיים, והם קוראים לזה צער בעלי חיים מן התורה, ויש כאלה שאומרים לא, צער בעלי חיים לא מן התורה. אז הם שואלים את זה שאומר צער בעלי חיים זה לא מן התורה, איך תסתדר עם הפסוק שצריך לפרוק מסע של חמור? ושצריך, אם חמור נופל, אתה צריך להקים אותו, משמע, משתמע, שהתורה חסה על צער בעלי חיים. אז הוא מסביר שלא, התורה לא חסה על החמור עצמו, אלא על הבעלים של החמור, על היהודי, כדי שלא יצטרך לפרוק לבד. ולך תעזור, לך תעזור ליהודי, לא בגלל הסבל של החמור, אלא בגלל הקושי של בעל החמור. ככה מסביר זה שאומר שאין צער בעלי חיים מן התורה. ועכשיו, ויש בעצם, תלוי איך פוסקים להלכה, אם הצער בעלי חיים מן התורה או לא, אבל אלה חז"ל שסוברים שצער בעלי חיים לא מן התורה, אז אלא העזרה היא לבעלים, ליהודי, אז מה קורה כשהחמור הוא בבעלות של גוי, של נוכרי? אז הם אומרים שבעצם על גוי לא צריך לרחם, כי אמרנו שתכלית הבריאה היא בשביל העם היהודי, והמדבר הוא דרגה פחותה, לא צריך לרחם עליהם, ולכן גם לא צריך לפרוק או לעזור להקים חמור שנפל, אם זה שייך לגוי. וגם פוסקי ההלכה בעצם נחלקו בזה. האם צריך לעזור לחמור של גוי או לא צריך לעזור לחמור של גוי, יש בזה מחלוקת הלכתית. אבל מה שחשוב זה, תראו עד אחד חלק לפחות מחז"ל, מפרשים בעצם, אפילו גם מקומות שהתורה כן מביאה צער בעלי חיים, הם איכשהו מתפלפלים והופכים אותו, והופכים אותו למשהו גזעני, שזה נורא. הלאה, בוא נראה את השקפת, את השקופית הבאה. אז זה מה שבעצם אמרתי לכם, שיש מחלוקת בהלכה, האם כן לעזור לחמור של גוי או לא לעזור לחמור של גוי. אז מי שירצה, יש פה את המקורות, זה במסכת בבא מציעא, או ברמב״ם, פרק י"ג בהלכות רוצח ושמירת הנפש, ובשולחן ערוך חושן משפט. הלאה. אז זו דוגמה נוספת שגם מראה איפה חז"ל היו, איפה הייתה החוויה הרוחנית של חז"ל, בפרשנות שלהם את המקרא. יש מצווה בתורה שהיא די אפילו מרגשת, הייתי אומר, ברגישות שלה כלפי בעלי חיים. ואיפה זה לא תחסום שור בדישו. בזמנם, כשרצו לדוש, המלאכת הדישה זה בעצם הפרדה של החיטה, של קליפת החיטה מהגרגיר עצמו. עכשיו, כשיש לך כמות גדולה של חיטים ואתה צריך להפריד את הקליפה, מה שהיו עושים, היו שותחים את הכמות הגדולה הזאת של החיטים עם הקליפה, והיו לוקחים שור שהכובד שלו, שדרך על החיטה, היה מפריד את הקליפה מן הגרגיר של החיטה. לכן זה נקרא דישה. עכשיו, כששור עושה את זה ודורך על חיטים, הוא אוהב לאכול חיטים. עכשיו, אבל הבעל השור לא רוצה שהשור יאכל את החיטים.
אז כאילו, מן הסתם, הוא ירצה לחסום לו את, לחסום לו את הפה, כדי שלא יאכל לו את החיטים. באה התורה אומרת, לא, לא, לא תחסום שור בלישו. כשאתה שם שור כדי שהוא יפריד, ידוש את החיטים, כלומר שיפריד את הקליפה מהגרגיר, תן לו לאכול מהחיטים. שזה, זאת אמירה באמת מרגשת, כאילו זה, זה, זה באמת יחס נפלא אל השור. אלא שחז"ל באו ולקחו אותו ממש למקום אחר, שזה מטריד, זה מאוד מוזר. חז"ל פה בקטע הזה מאוד מוזרי. חז"ל התירו לנוכרי לחסום את השור של יהודי. אומרים שהציווי הוא רק על יהודי, אבל אם נניח יש לך שכן גוי, אתה יכול להגיד לגוי, בוא, לי אסור לחסום, בוא אתה תחסום. כאילו, מאבדים את זה. אם כבר יש פה איזה רגישות כלפי שור בתורה, באים חז"ל ופשוט מפילים אותו ומורידים אותו לסוג של אכזריות. וזה מה שכותב השולחן ערוך. אם יהודי שדח בפרתו של גוי, אז אסור לו לחסום. אבל נוכרי, אם זה גוי שדח בפרתו של ישראל, זה לא מותר לחסום את השור. טוב, זה בעצם המשחק הזה של הסתירה, כאילו שאם את לתת לך לחנך את היהודי הדתי, לא לפעול על פי המצפון האישי, אלא במקום שיש לך, שזה תואם את המצפון האישי, נניח לא תחסום שור בדישו, זה תואם את המצפון האישי, אבל אתה תעשה את זה בגלל שזאת גזירת האלוהים. אבל אם זה יהיה, אם הנוכרי דש את זה עם הפרה של היהודי, אז פה אתה יכול לחסום. יכול לחסום, ואז אתה, ההפך, אם תחסום אתה תראה שאתה מציית לחוקי האל, למרות שזה מנוגד למצפון האישי שלך. הלאה. הנה דוגמה נוספת לגבי המצווה הזאת שלא תחסום שור בדישו. חז"ל דנים במסכת בבא מציע, דף צדיק עמוד א', מה קורה אם היה קוץ בפיו של השור? עכשיו כשיש לו קוץ הוא לא יכול לאכול. האם אני בעצם צריך להוציא לו את הקוץ? תראו את הפלפול האידיוטי הזה. האם צריך להוציא לו את הקוץ? כי כאילו זה נחשב שחסמת את השור או לא. אז מה הם מסיקים? שאם מהקוץ לא היהודי חסם, אין צורך להוציא את הקוץ, אז הם בעצם מסיקים שאין צורך להוציא את הקוץ אם נתקע לו קוץ, למרות שזה ברור שזה כואב לו, ולמרות שזה ברור שהוא לא יאכל את החיטים, כי זה לא נחשב שאתה חסמת את הפה של השור. אין לי פשוט מילים להסביר את חז"ל, איפה הם עמדו, כאילו לא הבינו את הפואנטה, הם כאילו ממש לא מתייחסים לצער, או כאילו איבדו את הרגישות שהייתה דווקא למקרא. הנה אני הבאתי עוד סיפור שדווקא מבטא רגישות לבעלי חיים. אני בכוונה מביא את הסיפורים גם הרגישים, כי דווקא מתוך הסיפורים הרגישים האלה להראות שגם במקומות הרגישים האלה אתה צריך לעשות את זה בגלל הציות. וזה בעצם ההבדל המהותי. יש סיפור בבבא מציע בדף פה עמוד א' שרבי יהודה הנשיא נענש בייסורים, נדמה לי שהיה לו תחורים מאוד כואבים, הוא היה שואג מכאבים. אז מסבירים למה, מה העונש, הרי לכל דבר אלוהים לא מעניש סתם, בטח לא את הצדיקים, הוא בטח עשה איזה חטא כלשהו. אז מה היה החטא של רבי יהודה הנשיא? רבי יהודה הנשיא זה שחיבר את המשנה על העגל שהובל לשחיטה, שהרי יש מצווה לקחת עגלים לשחיטה, כלומר בשביל לאכול אותו,
והוא היה נראה מפוחד בטבע הדברים, העגל ככה סוחבים אותו בצורה מפחידה, אז הוא מפחד כי הוא מרגיש שהוא הולך למות, ואז הוא איכשהו התחבא תחת הבגד של רבי יהודה הנשיא מרוב פחד כדי שלא ייקחו אותו לשחיטה, ואז בא רבי יהודה הנשיא ואמר לעגל, לך, לך לשחיטה כי לכך נוצרת. עכשיו, הוא צודק רבי יהודה הנשיא, כי באמת הוא נוצר, כמו שאמרנו בהתחלה, שאלוהים ברא את כל השמש והירח, כל הברואים, את הבעלי חיים, לשמש את האדם. אז זה מה שרבי יהודה הנשיא אומר לו, לך לשחיטה כי לכך נוצרת. אז אמרו בשמיים, שהואיל ורבי לא ריחם על העגל, נביא עליו ייסורים. זאת אומרת, למרות שהוא היה צריך לעשות את זה, אבל הוא היה צריך לעשות את זה מתוך כאב, או מתוך רחמים, היה צריך לציית מתוך רחמים. אז זה הסיפור המרגש בבא מציעא, ועכשיו בואו נראה את הלכות שחיטה, שגם בעצם הסיבוי לשחוט את הפרה ואת הכבשה, הוא בעצם מהווה, בטח בימינו, צער בעלי חיים בצורה זעזעת, אבל שוב, הציבור הדתי מחויב לשחוט, כי אחרת הוא לא יוכל, קודם כל הוא לא יוכל לאכול בשר, אבל לא רק בגלל זה, אלא כי הוא מחויב לציית. וכך צריך לעשות, ככה הם מחונכים שאתה חייב לציית לאלוהים. עכשיו, למה אני אומר שהשחיטה היא אכזרית? אז בואו אני אקריא לכם כמה הלכות כדי שתבינו למה השחיטה שבימינו היא מאוד מאוד אכזרית. הגמרא במסכת חולין דף קכ"א עמוד ב' מתירה, אחרי ששחטת את הפרה, הפרה ממשיכה לחיות. זמן מסוים, כך לזמן עד שהיא מתה, עד שהיא חיה זמן מסוים, אומרת הגמרא שמותר, אם שחטת היא נחשבת כבר שחוטה, למרות שהיא חיה עדיין, נחשבת שחוטה ומותר לך לחתוך בזמן שהיא עדיין חיה, אחרי השחיטה מותר לך לחתוך חתיכת בשר מהפרה השחוטה. אז זאת אומרת, אתה כאילו רוצה לקחת, מה שאני מבין שם, אתה רוצה לקחת את הבשר בעודו כזה חם ורח, עדיין לא מתה הבהמה, אז מותר לך לעשות את זה למרות שבעצם אתה מתחזר, אתה חותך אותה כשהיא עדיין סובלת וכואבת, כי היא עדיין לא מתה. אז זהו, נמצא שעל פי ההלכה מותר לחתוך בבשר החי של הבהמה, למרות שהיא מתייסרת וגוססת כדי לאכול בשר שהוא פס כנראה יותר טעים. הרמה בשולחן ערוך בא וממליץ שאחרי השחיטה היא כבר הפרה שחוטה, היות שעדיין יש לה קצת זמן לחיות. יש לה זמן לחיות עד שהיא שובקת חיים, אז אומר הרמה בשולחן ערוך שיש אומרים שיש לשבור את המפרקת הבהמה. תראו איזה היתר אכזרי יש בהלכות שחיטה, שמותר לשבור את מפרקת הבהמה או לדחוף סכין בליבה כדי לקרב מיטתה, כדי לקרב את המוות שלה. זאת אומרת, רואים שבעצם השחיטה עדיין לא הורגת מיד את הבהמה, זה מה שבעצם ניתן להסיק מההלכה עצמה, זאת אומרת שההלכה נקבעה לשחוט, למרות שאתה יודע שהבהמה והפרה תמשיך לחיות ולספור. והיום כשאתה תבוא לדתי, תגיד לו, תקשיב, אתה יכול לתת לה סם, כדי שתמות מהר, בלי כאבים, הוא לא יוכל לעשות את זה. עכשיו הוא גם לא יוכל לטעון שזה, זה ברור שזה צער בעלי חיים, לשחוט, כי עובדה שלוקח לה זמן, הם מודעים לזה שלוקח לה זמן עד שהיא מתה בשחיטה. אבל הם לא יעשו את זה כי הם חייבים לציית
לשיטתם כאילו לציית לאלוהים, כי הם נזר הבריאה והם צריכים לקיים את התורה והמצוות. הלאה. אולי כן, עוד ראיה לשחיטה שמייסרת. אוקיי, אני אסביר את זה קצת. קודם כל, יש הבדל בין שחיטה של תרנגול לבין שחיטה של בהמה, של פרה. תרנגול, אני מקווה שכולם מכירים את האנטומיה של התרנגול והפרה, יש לנו, גם לאדם יש את זה, יש לנו קנה נשימה ובשת בצבא. בעוף, אתה לא חייב לחתוך גם את קנה הנשימה וגם את הבשת שאתה חותך עם הסכין, אלא מספיק לחתוך את קנה הנשימה. עכשיו, כשאתה חותך רק את קנה הנשימה, תרנגול צועק וקוריקו והוא חי לכל דבר בעניין. וההלכה מספיק לה שתחתוך את קנה הנשימה, וזו דוגמה שאני מביא, שבעצם ההלכה היא לא כל כך דואגת לצער בעלי חיים. זאת אומרת שאתה יכול לשחוט תרנגול ולחתוך לו רק את קנה הנשימה ולתת לו עדיין להסתובב ולקרקר עד שבאיזשהו שלב אתה יכול לקחת אפילו רבע שעה עד שהוא מת. מי שרוצה להיעם בזה זה נמצא ביורה דעה סעיף כף א'. הלאה? אוקיי, בואו נראה עכשיו כמה דוגמאות של צער בעלי חיים שזה מבחינה רוחנית, משתמשים בתרנגולים לכפרות. רואים עכשיו תרנגולים עדיין מפורקרים. אני חושב שזה מספיק, קובי, זה לא... בוא נראה את ה... בוא נחזור רגע לשקופית או שאתה רוצה... אוקיי. פה אנחנו, מה שאנחנו רואים פה בסרטון, יש מצווה בתורה לפדות חמור שהוא בכור של האתון, זאת אומרת, הוולד הראשון שהאתון בליטה, הוא נחשב בכור, פטר חמור, אז או שאתה עורף אותו מהצבא, התורה אומרת לערוך אותו מהצבא, ואם אתה לא רוצה לערוך, אתה צריך לפדות אותו. אז היום, עד היום, הציבור החרדי מקיים את המצווה של הפדיון, זאת אומרת, משלמים לכהן כסף ופודים את החמור. אז בואו נחזור למצגת. אוקיי, בואו נראה את השקופית הבאה. כן, לגבי שחיטה, אז יש בתורה גם אפשרות, לאו דווקא התורה אומרת שאתה מביא קורבן של עוף, וצריך להעלות אותו כקורבן, אז אתה לא שוחט אותו רגיל כמו תרנגול, אלא אתה מולק אותו. מה שכתוב בספר ויקרא פרק א', וקריבו הכהן אל המזבח ומלק את ראשו. עכשיו איך מולקים? מסביר רש"י, קוצץ בציפורנו, לוקח את הציפורן מול העורף, מאחורה, וחוטף מפרקתו עד שמגיע לבשת ולגברת וקוצץ אותם. עכשיו אתם מתארים איזה סבל אדיר זה. הלאה. בוא נסכם את מה שבעצם אמרתי עכשיו בהרצאה. היחס לבעלי חיים יוצר דיסוננס אדיר בקרב המאמין, כי אני מניח, אני אתאר לעצמי שהם בעצם חשים רגש לבעלי חיים כמו כל אדם סביר שמרגיש רגש מסוים לבעלי חיים.
אבל מצד שני הם מחויבים לציית להלכה, וזה מה שהם עושים, כמו שראיתם בצילום, הם לוקחים, בגלל החינוך הזה שאתה לא חייב, שלפעמים אפילו אסור לך להביע ולבטא את המצפון האישי, אלא אתה חייב לציית לאלוהים, איכשהו החינוך הזה בעצם משבש גם את המצפון האישי, ולכן אתה מאבד את הרגישות לבעלי חיים, וכמו שראינו בצילומים, בווידאו, איך שהם עד היום בעצם זורקים ככה, שוחטים תרנגולים וזורקים אותם ומפרפרים למותם, או ששוחטים, אני הרי הייתי בצערי, את חטאי אני מזכיר, אני הרי הייתי בבתי שחיטה, ואפילו גם שחטתי. עכשיו, כשהיינו שוחטים פרות בבית שחיטה שדה, לא, לא מסודר, זה פשוט נורא, זה אכזרי בצורה שאני אפילו לא יכול לדמיין, אפילו לא רוצה לתאר מה נעשה שם. אבל גם בבתי שחיטה מסודרים, אני לא יודע מה קורה היום, אבל לפני 20 שנה או 25 שנה כשהייתי שם בחיפה, אז גם, לוקחים את הפרה, זה נורא. בקיצור, זה סבל אדיר עד השחיטה, וקצת אחרי זמן אחרי השחיטה, עוד היא קצת מפרפרת, וזה צער מטורף השחיטה. מי שהולך לבית שחיטה, מי שרוצה לוודא את זה, מוזמן ללכת לבית שחיטה, גם אפילו מסודר, לא בית שחיטה שדה. והסיכום החשוב ביותר שאני רוצה שתסיקו מכל העסק הזה, זה מה שהחזוני שם כתב, שההלכה היא קובעת את האסור והמותר בתורת המוסר. כלומר, אין מקום למצפון האישי ואין מקום אפילו לשכל הישר והסביר, אלא ההלכה היא אומרת לך מה אתה צריך לעשות, ובעצם ציבור הדתי זה סוג של זומבי כזה שמחויב לציית. כל הזמן הוא במצב של ציות, של פרקטיקה של ציות. זהו, אני סיימתי. אני אשמח לדעת אם יש שאלות. בפייסבוק אין שאלות כרגע. אוקיי. אז רצינו לדבר על המכון המקדש הזה, נכון? שאנחנו מסיימים, אני רק רוצה, נכון? כן, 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 אני אשתף את זה עוד רגע. יש עמותה שנקראת מכון מקדש, שהיא בעצם, בוא נראה רגע קודם את המטרות שלה, הייתי רוצה לראות קודם את המטרות של המכון מקדש. הנה זה, העמותה הזאת כותבת שהמטרות הרשמיות שלה זה מתן שירות הדרכה, הסברה וחינוך סביב נושא בית המקדש בהיבטיו המגוונים, לרבות בהיבט התורני, הציוני. בעצם הם באים ומסבירים לך איך צריך למלוק את האוף ואיך צריך להפיל את הטייס, את הציור הזה שראינו עם הטייס, זה לקחנו מהמכון ללימוד מחקר ובניין המקדש. עכשיו, המכון הזה מתוקצב, אתם רואים שזה מתוקצב איתם מדינת ישראל, ואני לא יודע את הסכום כל שנה. הנה, יש פה את הסכומים שמתוקצבים, זה בערך 300,000 שקל. הם קיבלו בערך 200,000 שקל בממוצע הם מקבלים כל שנה תקציב כדי ללמד את האכזריות הזאת שיש בבית המקדש. פשוט מדהים לראות עד כמה התודעה היא כוזבת, שאפילו הלב, הרגישות של הלב הטבעית היא פשוט נחסמת כשמדובר בדת.
וזה בדיוק מה שהצליח לעשות את זה, זה התודעה הכוזבת. אנחנו מרשים לרבנות או לעמותות לבוא ולעשות דברים המנוגדים לחוקי היסוד של מדינת ישראל. אנחנו נותנים למוסדות חינוך, חרדים ודתיים, לחנך בניגוד לזכויות האדם, ונותנים לעמותה כמו המכון המקדש הזה, כסף כדי ללמד איך מקריבים קורבנות ואיך עושים את העוולות האלה. הנה, זה אחד ההסברים שלהם על איך מחפרים על העם היהודי. פשוט זה אבסורד, זה אבסורד שהוא נובע מהתודעה הכוזבת, ואני באמת כל מי שסבור שצריך לשנות את התודעה הכוזבת הזאת, מוזמן להצטרף אלינו לפייסבוק של דעת אמת, ואני ממליץ מאוד לרכוש את הספר חז"ל בראי אחר, כדי להבין במה עוסקים בחורי הישיבה, מה זה המושג המיסטי הזה, לימוד תורה, מה התוכן שלו? אז אני ממליץ מאוד לעשות את זה, ואת הספר הדעת קמה על יוצריה, ששם בעצם כל המוסר היהודי, שהוא מבוסס על העם היהודי, העם הנבחר, שהוא נזר הבריאה, ולכן היחס הוא לחילוני, אישה, לבעלי חיים, הוא יחס משפיל מאוד, עד יותר לערוב. אז זהו, אני סיימתי, ואתם מוזמנים גם להצטרף אלינו שבוע הבא. אז בינתיים שיהיה לנו שבוע טוב, שבוע רגוע והרבה שמחה ואושר. שבוע טוב. ביי ביי. ביי, שבוע טוב, תודה ירון.